מגודלים, זה היום ה-12 שלכם במעבדה. שלב ההתפתחות הבא הוא שלב העמדת הפנים. זה השלב בו הילדים מתחילים לשחק במשחקי תפקידים שונים. אמא ואבא, רופא ואחות, קלינטון ומוניקה. מיד יופיע מד החיים שלכם נכון לבוקר זה, תעשו הכל כדי לשפר אותו. יש לכם יום טוב וגדילה נעימה. יס! תודה. ליה. יס. וואי וואי. יהיה מאוד חבל להיפרד ממישהו בקרוב. מאוד. לצערי, או אני, או מירב. יש פה קצת אנטיגוניזם כלפי מירב, היא מעצבנת פה את כולם. משהו אצלה קצת השתבש. היא רוקדת כמו משוגעת, היא מנסה כאילו לתפוס פוקוס דרך ריקוד עזוי, ומנסה לתפוס תשומת לב בדרכים מוזרות. אין מה לעשות. יפלו פה אנשים ו... אפשר לברוח מזה. איך אבל מעיפים אותה? פשוט לא נשכחתם? איך אני אסתן לך בתך היום? הייתי בשוק. אבל לא צריך להצליח. היית אבל שאני גבינה, פשוט לא נשכחתי בשביל לתפוס פוקוס. לא, לא סתמתי. איתן הוא קצת שפוט של דר. אני מאוד אינדיבידואליסטית. יותר נוח להתכווץ ולהתאחד ביחד נגד מישהו. למי את מתחזה חמודה? היא נראתה לי כמו מלאך המוות. היא נראתה רעה כזאת, כאילו שחורה כזאת, שחור משחור כזה. מלכת היות? נחש. תסלחי לנו, פשוט אנחנו לא מכירים לנו אמה נוחתים. תאך כן ולא, חבוד? אני מיימון? אופה! של מאיה. יש חבר'ה משהו שכדאי מאוד מאוד שכולכם תראו עכשיו. שלום מגודלים ושלום למורן. ההודעה הבאה עומדת להיות די דרמטית לאחד או לאחת מכם. תרגעו, לא מדובר בהדחה. מדובר בהחלפה. מורן לא נמצאת כאן סתם. מורן נמצאת כדי להחליף אחד או אחת מכם ממש עוד מעט, ולהיות המגודלת החדשה במעבדה שלנו. אתם מבינים, בשעות האחרונות הצופים נשאלו שאלה אחת, די פשוטה. הם נשאלו את מי מכם הם היו רוצים להחליף ולראות את מורן במקומו. התשובה התקבלה לפני מספר דקות. המגודל או המגודלת שעומדים לפנות את מקומם למורן. זו את, דר. מה? הצופים החליטו. ברגע ששעון העצר יתאפס, זה ייקח בערך שעה, תפני את מקומך ותתחלפי עם מורן, המגודלת החדשה במעבדה. מגודלים, אתם תוכלו להיפרד ממש עוד שעה מדר ולקבל בברכה את מורן. דר, תודה רבה שלקחת חלק בניסוי שלנו. זה מעצבן. זה תוכל מעצבן. עוד כמה את מאיפה? כי אני ככפולים בבקשה. אני 27. מחצי מיאמי, חצי... נכון, נכון. מה, ראית את התוכלית? כן, ראיתי. ויחי פה. שיהיה לנו בהצלחה. אני רוצה להתחיל במריבה, היא תתחיל פה מלחמה, היא תלך פה דרה. מקווה שאת יוטובות. אני לא ראיתי יותר מדי, אבל כן עקבתי קצת. לדעת איזה טיפוס כל אחד מאיתכם, זה אני פחות או יותר כן יכולה כאילו לדעת. יש לנו מלא זמן להיות איתה, בוא נהיה עם... כן, תעזבו אותה, אני מצטערת שאני לא נכבדה, אני פשוט עצבנית. הכל בסדר, דר. אין שום סיבה להתבאס ואין שום סיבה לעשות כזה קטע של באסה, הכל בסדר כאילו. אבל אנחנו מתבאסים שהיא הולכת. נכון, זה מתבאס שהיא הולכת, אבל עוד שבוע וחצי, שבועיים, תראו אותה וכל יהיה בסדר לגמרי. אבל עברנו איתה המון דברים פה, מההתחלה, נכון. נכון, את מוקפת בבנשים שאוהבים אותך, כאילו, תראי איזה יופי, מה השגת פה? באמת שכיף לך. ברור שכיף לי, אבל כיף לי גם שידיחו אותי בצורה הוגנת. מה אני אדיח שם, נו, מה? אבל למה רצים את זה? מה אם שיהיה לך פגישה עכשיו? שיראו כולם שאני ככה, לא? תן לך לבית. I want to.
so all the time, so and I thought what I felt was simple, and I thought that I don't belong, and now that מיד יחל טקס הפרידה של דר מהחיים במעבדה. מה? מה עוד יש לי שבתם? סתומים אני רוצה להסבר עכשיו למה שקורה פה. המגודלת מורן, ברוכה הבאה. ברוכה הבאה למעבדת המגודלים. את החלפת את דר במעבדה ולכן קיבלת חליפה בצבע של דר תכלת. הצופים החליטו שתקבלי גם את מד החיים שלה, החליפי לחליפה ואני חייב גדייך הקודמים על המסוע. יא, אני בשוק. ראית אולי את המסרק שלי שם מאחורה? שזה מסרק. אז את באמת לא עוקבת. היא חיים לא תרגיש את מה שאנחנו עברנו. לא. אנחנו בנינו כל סנטימנט של השדר הזה. בית כלום הזה. מירב, הצופים החליטו שאת מקבלת את פניה של מורן הכי יפה והוסיפו לך. אבל עדיף שתשמח את ברצינך. סליחה איך שאת צריכה להדיח את החדשה מהתמורה. אם זה דרך הבאה בתור. אי אפשר לדעת, אם לא תהיה כזאת מעניינת, ידיח אותה. לא יהיו פה קומפינציות איתה ממשפט. יש לנו קבוצת בונדינג, שהקבוצה זה אני, סוזן, רז ומאיה, שאנחנו נשארים ביחד, לא משנה מה יקרה. היא לא תצליח לפרק אותנו. כדאי מאוד לא להם או לנסות, כי יהיה לה חבל. יהיה לה חבל מאוד פה. אוי, אני לא יכולה עם מאוד, הוא מופיע לי עצבים מאוד. בוא נעשית גם לך לפני שבאת, יפה. מורל, אנחנו פשוט לא כל כך יודעים לאכול אותה. אולי תצטרך רק משפטים עלייך, מי את, מה? כן, תפרי, כי... תפרי עלייך, כאילו באמת אבל עלייך. את מסתובבת לנו במעבדה, משחקת חיות שאנחנו רוצים לדבר איתה. כן, זה דבר קצת... את לא מנסה להתחבר אלינו, את באה משעמם לי. כאילו, את עושה בכוונה. כאילו, את עושה דווקא. אני עדיין, באמת, באמת, גם אני סגורה, על מי אני רוצה להיות בכל מיני כמה, רגע, מי אני, מה אני, מה אבל אין לנו יותר, יהיה לנו יותר מורכת. תגידי תשובה אמיתית, בבקשה, מורן, תגידי תשובה אמיתית. אין פה מקום להסתתר, אגב, מורן. ממש, ממש, ממש. מסוג הדברים, המצבים שאני מאז לא אוהבת להיכנס אליהם, שככה תוקפים ושואלים. לא תוקפים. וגם את, לא, גם את, את כמו שלא נוחת עם הסיטואציות, ואת עדיין ממשיכה כאילו לשאול ולהגיד, ופה. אני בא ואני כן אדבר, מן הסתם, אני לא צריך עכשיו ברגל ממש כבר ג'וקות לדבר. תגידי לי בערך מה, את בן אדם שאוהב לדפוק, את בן אדם שאוהב לדפקות, את בן אדם שמח, את בן אדם עצוב. אני יודע ש... את בן אדם פה, את בן אדם שם. זה ממש מציק. את כן, את מציקה, גם עכשיו ממש את מדברת, את לא שמה לב כאילו? עשה הולכת מדברת. איך אני מדברת? טוב. לא מציקה לתקוף ולשאול שאלות כאילו, תניחי. היא הגיבה עליי מאוד קשה, כאילו היא לא סובלת אותי. היא באה לריב. אני לא הייתי עם כולם, אבל הייתי באה לריב. ברגע שהיא הרגישה שזה קצת לא נוח לי, היא עדיין המשיכה, היא עדיין נגעה בנקודה הזאת. אני לא הייתי עושה דבר כזה נגד, אם אני הייתי רואה שמישהו מרגיש לא נוח לי, אז לא הייתי, שנייה, אבל למה, ואיך ככה, ואיך פה? טוב, די, לשחרר. אז אין סיבה שלא התייחסו לא יפה, לא גרמתי לך להתייחס לא יפה. And good old boys were drinking whiskey and rye, singing it so good again.